שלום לכולן, אנחנו נמצאות שבוע וקצת לפני הפסח, ובחרתי בשיעור הזה לעסוק במהות השם פסח, בהתייחס לאיבר המשמעותי ביותר בחג הזה, פסח, פסח. הפה הוא האיבר המשמעותי ביותר שמופעל במצוות הפסח. כשבית המקדש היה קיים, אז כמובן שהפסח משמעותו הייתה אכילת קורבן הפסח, אבל בהיעדר מקדש ובהיעדר קורבן הפסח, התרגום שחזל עיצבו לאורך 2000 שנות היסטוריה יהודית, הוא באמת העיבוד של האכילה של קורבן הפסח לדיבור, למצוות והגעת אל בנך בהרחבה. המצווה הזאת כבר מופיעה בתורה, תכף נתייחס אליה, אבל במקום אכילת הקורבן אנחנו בעצם הרחבנו את פעולת הדיבור, וכמובן השארנו אכילה של מאכלים סמליים שמבטאים את היסודות של החג גם ללא הקורבן, עד שנזכה בעזרת השם לבניין המקדש ולהקרבת קורבן הפסח במועדו. המצווה של הדיבור מופיעה כמובן כבר בחומש בתורה, והאגדה נותנת את הביטוי לזה בקביעה מאוד חד משמעית: בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, שנאמר והגדת לבינך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה השם לי וצאתי ממצרים. והגדת לבינך, מכאן לקוחה כמובן המילה אגדה. שני מרכיבים משמעותיים מופיעים בדברי האגדה. הדבר הראשון הוא העבודה העצמית האישית. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו. בנוסח הרמב״ם חייב אדם להראות את עצמו. והאמת שהדברים כרוכים זה בזה. על ידי האקט החיצוני של האכילה והסבה, של המאכלים הסמליים שעוד מעט נתייחס אליהם, של הכינוס המשפחתי וכל מה שכרוך בכך, אדם רואה את עצמו, מראה את עצמו כבן חורין. זו נקודה ראשונה, ונרחיב בה בהמשך בדברי המהר"ל. הנקודה השנייה היא שברגע שאדם רואה את עצמו כיוצא ממצרים ומראה את עצמו גם לסביבה, הרי שהוא מסוגל גם לייצר את התהליך של העברה הבינדורית, העברה החינוכית, האידיאולוגית, הרוחנית וההיסטורית של יציאת מצרים. המצווה שהתורה מבקשת מאיתנו היא והגדת לבינך. וההעברה הזאת מתרחשת דרך דיבור. זה מאוד מעניין שאנחנו הרבה פעמים מדברים דווקא בחינוך על כך שלא צריך להטיף ולא צריך לדבר, אלא עדיף לעשות את הדברים, כן, כדוגמה אישית ולא לדבר. וכאן מעניין שהתורה מבקשת מאיתנו לא רק לעשות ולהראות, אלא גם לדבר. ובאמת עיקרו של הלילה הזה הוא הדיבור. באשר לפתיחה שדיברנו עליה, חייב אדם לראות את עצמו, אומר המהר"ל שהמהות שנגאלה בליל יציאת מצרים היא לא רק אותם 60 ריבו פרטים שנגאלו. אלא, כן, הוא אומר כאן, אני אקריא מדבריו, רצה לומר כל דור ודור חייב לראות את עצמו כאילו הם היו היוצאים, ולא יביט הדור ההוא לדור שיצאו גם כן, רק יראה הדור שהוא יוצא מבלי שיביט שאחרים יצאו גם כן, כי כל דור ודור בפני עצמו. כן, זה חס וחלילה המחשבה, כן, שזה רק דור יציאת מצרים שיצא ואנחנו לא קשורים לזה, זה איזה משהו היסטורי שלא רלוונטי לנו. מדגיש פה המהר"ל ואומר, אבל מצד הקדוש ברוך הוא, שהוא פועל הגאולה, הוציא הכל ביחד, ופירוש דבר זה שהקדוש ברוך הוא גאל את ישראל בכללות שלהם. זאת אומרת, לא רק הפרטים נגאלו, אלא כלל ישראל נגאל, ולפיכך, אף אותנו גאל עמהם. בלילה הזה, המהות הפנימית הרוחנית של עם ישראל נגאלת. ולכן מדגישים אורחי האגדה ואומרים, בכל דור ודור, חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, מפני שהמהות של מצרים בעצם לא עבדה מן העולם. זה נכון ששיעבוד מצרים, מצרים ההיסטורית, עבודת הפרך פרעו, כן, ונוגסיו, הם קלו מן העולם. אבל המהות הרוחנית
של היציאה מן המצר לא עבדה. ובכל דור ודור יש שיר כזה ידוע שוודאי רבות מכירות, כל אדם צריך שתהיה לו מצרים שהוא יהיה משה את עצמו מתוכה. כן, המיצרים לא עבדו, העבודה, המאבק בין מהות החמץ למהות המצה לא נגמרה. השחרור מן השיעבוד, ואולי דווקא בעולם המודרני והפוסט מודרני השיעבוד יותר גדול, מפני שזה אינו עבודת פרח פיזי, אלא שיעבוד יותר מנטלי, שיעבוד טכנולוגי, שיעבוד לוגיסטי של הזמן וטכני. עכשיו הקדוש ברוך הוא עשה לנו איזושהי הפסקה, איזה פוס בחיים, נדבר על זה בסוף השיעור, והקורונה הזאת הבהירה אותנו באחת למצב אחר, ועל זה נדבר בהמשך. אבל באופן עקרוני, המהות של השיעבוד והמהות של השחרור, המעבר מהיותי חמץ להיותי בחינת מצה, זה לא דבר שנגמר, ולכן מדגיש המהר"ל שבסופו של דבר העבודה וההפיכה מעבדים לבני חורין זו עבודה מתמדת שלא הסתיימה רק בדור יציאת מצרים. הנקודה הזאת של הדיבור, שהדיבור הוא גואל, זו נקודה מאוד מאוד משמעותית. השפת אמת לפסח, תף ריש למד ג' מדבר על כך שארבע כוסות הן כנגד ארבע לשונות של גאולה. זה דבר ידוע, כן? והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, כוסו של אליהו וכוס החמישית כנגד והבאתי. אבל מה השורש של החיבור בין הכוסות לבין לשונות של גאולה? ושימו לב, לשונות של גאולה, שוב שימוש באחד מחלקי הפה הלשון. אומר השפת אמת כך, אקריא מדבריו, כי כתב בזוהר הקדוש, כי הדיבור היה בגלות, ויש חמישה מוצאות הפה. נגד השיניים הוא אכילת המצה, נגד ארבעת האחרים הכוסות, שכל הבחינות הלל היו בגלות, שלא היו יכולים להוציא הדיבור לפני השם כראוי. ונאמר בתהילים, אנוכי השם המלכה מארץ מצרים, הרחב פיך ועמלהו, ובוודאי הוא הרחבת פה בשבחים והודעות. ולכן תקנו הרבה שמחים בליל פסח, כמו שאמרו זכרונם לברכה, פסח, כיוון שהדיבור יצא לחירות, היה רק כדי להלל ולהודות. אנחנו יודעים, אולי זוכרים משיעורי לשון, שיש חמישה חלקים בפה, שפתיים, שיניים, לשון, לוע וחך, גרון. והשפת אמת, על פי הזוהר הקדוש, מקביל את חלקי הפה, כנגד והשיניים, כן, חלקי הפה הפנימיים והשיניים, כנגד היין והמצה שאנו אוכלים ושותים בליל הסדר. וההקבלה הזאת, כן, של לשונות הגאולה כנגד פעולת האכילה והשתייה, למעשה נובעת מנקודת היסוד שמביא הזוהר. אומר הזוהר, הדיבור היה בגלות. איזה דיבור היה בגלות? אז באופן פשוט אנחנו זוכרים מפתיחת פרשת וירא שהקדוש ברוך הוא אומר למשה ללכת ולגאול את עם ישראל ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה ותל הם כתם שבתם זעקתם. כן? עם ישראל נמצא במצב מאוד מאוד קשה פיזי ומנטלי, הוא לא מסוגל לדבר בכלל, לעבד אין זכות דיבור, אין לו דעה עצמית. ולכן מה שנותר זו השמעת הקול שמעבר לדיבור, ההנחה, הזעקה, ההנקה, קצת מזכיר את הקולות של ראש השנה שגם הם מעבר לדיבור, אבל כמובן זו בחינה אחרת, שם זו בחינה של המלאכה, זה כן, כמובן נובע שם מיבבות אל סיסרא ומקדת יצחק וכו' בראש השנה. אבל כאן, גם כאן אנחנו שומעים את הקול שהוא מעבר לדיבור. זה קולו של העבד, שאין לו זכות דיבור, שאין לו דעה עצמית, שאין לו ישות ומהות משלו. הדיבור נלקח ממנו, הוא לא יכול לומר אני, הוא לא יכול לומר רוצה אני, הוא לא יכול לומר כלום, הוא עושה את רצון אדונו. אבל איזה עוד דיבור בעצם לא נשמע כמו שצריך? משה, משה היה כבד פה וכבד לשון, והן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי. משה חושש לא רק מפני הבשורה שהוא אומר, אלא גם מפני חוסר היכולת הרטורית שלו, הוא חושש. שמה המנהיג לא יוכל להעביר את המסר של הקדוש ברוך הוא כמו שצריך. והקדוש ברוך הוא מרגיע אותו שאהרון יהיה לצידו ויתווך באמת את המסר. למה המשמעות שמשה מגמגם חשובה? כן? שמשה הוא כבד פה. הזוהר מגלה לנו את הסוד. הדיבור הוא לא הדיבור של עם ישראל, שהוא דיבור שלא מתבטא.
ולא רק הדיבור של משה שהוא כבד ברכבד לשון, אלא הדיבור האלוקי היה בגלות. כי כשעם ישראל נמצא בגלות, גם שכינה בגלות. הדיבור הוא הביטוי של המהות הפנימית, כמו שנאמר על האדם, והיא אדם לנפש חיה, רוח ומעללה. היכולת שלי להיות אדם תבוני, להיות אדם בחירי, להיות אדם ולא להיות חיה, מתבטאת ביכולת הדיבור שלנו. וכשהדיבור האנושי בגלות, שהדיבור של עם ישראל בגלות, גם הדיבור האלוקי בגלות. ולמה הכוונה? שהקדוש ברוך הוא לא מתגלה בשלמותו, לא מתגלה בכל הודו. ואנחנו רואים, לא בכדי, בפתח פרשת וירא, לאט לאט נחשפים שמות הקדוש ברוך הוא. ושמי השם לא נודעתי להם, היה אשר היה, כן, יש לאט לאט התגלות, מתוך ההסתר של הגלות, יש התגלות אלוקית שמתבטא דרך הדיבור האלוקי, ודרך גילוי שמות הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים ששם זה מהות. ולכן, כאשר אנחנו בליל הסדר אוכלים את המצה ושותים את היין, אנחנו מביאים לידי ביטוי את לשונות הגאולה, אנחנו מתקנים את הדיבור. אנחנו מתקנים את מה שיוצא מתוכנו. אנחנו מביאים לידי ביטוי את האמירה הפנימית שלנו בצורה גאולית, בצורה משוחררת, בת חורים. זה נכון לגבי הפרט, כן? ולכן ליל הסדר באמת מסתיים בהלל, כן? זה מה שאומר כאן השפת אמת, לכן תקנו הרבה שבחים בליל פסח, כיוון שהדיבור יצא לחירות. הדיבור האישי, הדיבור המשפחתי, קהילתי, כמובן מעל כולם הדיבור האלוקי. הקדוש ברוך הוא מתחיל להתגלות בעולם, לא רק למשה או לאהרון כפרטים, ולא רק דרך שידוד מערכות הטבע, אלא בהתגלות שהשיא שלה יהיה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים מבית עבדים במתן תורה. דיבור ממש, ככל שאדם יכול כמובן לקלוט אותו. בכל העם רואים את הקולות. אבל הדבר הזה נכון לא רק לפרטים, אלא הוא נכון גם לכללים. גם לאומה שלמה שנמצאת בגלות, יש קושי בדיבור. גם היא במרכאות צריכה קלינאות תקשורת. הרב קוק בשמונה קבצים, קובץ א', סעיף קוף מ"ו, מדבר על כך שלכל אומה יש את הייעוד שלה בפרק הזמן הנכון לה. וכל אומה מביאה לידי ביטוי את הדיבור שלה, זאת אומרת את האמירה שלה בעולם. וכאשר אומה מסיימת את השליחות שלה בעולם, היא יורדת מעל הבמה ההיסטורית, הדיבור שלה הגיע לתומו. לא כך עם ישראל, שנמצא בוודאי ובוודאי בפרקי חיה בתקופתו של הרב קוק, בתחילת הדיבור שלו בדור הגאולה והתחייה. והוא אומר ככה, אקריא מדבריו. לרדת מעל הבמה ההיסטורית אפשר רק לעם שגמר את אשר החל, ולחיזיון רוחני אשר הוציא את כל הכמוס עמו לאור עולם. להתחיל ולא לגמור זהו דבר שאינו נוהג לגמרי במציאות. ההרגשה הפנימית שהיא אדירה בקרבנו להעמדת קיום היהדות בדעותיה ומעשיה עם גביעתה ואדמתה, נובעת עם ההכרה הכללית של הציבור שעוד רב ממנו הדרך לגמור את אשר החילון. אנחנו כאומה רק התחלנו את הדרך, אנחנו רק במשבצות הראשונות, יש לנו עוד כל כך הרבה מה לעשות, רק עכשיו חזרנו לארצנו, עוד לא סיימנו את מה שיש לנו לעשות כאן בעולם. התחלנו להגיד איזה דבר גדול, אומר הרב קוק, בינינו לבין עצמנו ובאוזני העולם כולו, ולא גמרנו עדיין, הננו עומדים באמצע נאומנו, ולהפסיק לא נרצה ולא נוכל. וממשיך ואומר, האמת בקרבנו חזקה היא למדי, אבל עשירה היא כל כך, ושוטפת עלינו המון רעיונות, עד שאין אנחנו מסוגלים עדיין להסבירה בשפה ברורה, כמה שכוח הדיבור שלנו ירשה לנו, נדבר ונסביר. בהמשך הזמן, יצא גם דיבורנו מהגלות הכבדה שהוא כבוש בה, ונוכל לדבר, לתאר ולהסביר במבטאים ברורים, את אשר אנו מבקשים בהווייתנו השלמה. עד תור הזהב ההוא, אמנם לא נחדל מעבודתנו המעשית והרוחנית. איזה דבר מדהים, אומר כאן הרב קוק. הביטוי שלנו בעולם מתבטא דרך האמירה שלנו, דרך הדיבור שלנו. לא בכדי הוא רומז כאן לדברי הזוהר, שהדיבור שלנו עדיין בגלות כבדה. זה מזכיר לי שהרבה פעמים בגילאי שלוש, שנתיים שלוש, הילד, המחשבות שלו כבר שוטפות מאוד מהיר, והוא רוצה להגיד הרבה דברים, אבל הדיבור שלו עוד לא מספיק מפותח. אז הרבה פעמים הוא מגמגם בגלל שהוא חושב יותר מהר,
ממה שהוא יכול להגיד, וזה מה שאומר פה הרב קוק. שטף הרעיונות, התחייה, ההתעוררות הלאומית, הייעוד שלנו, שוצף בקרבנו, אבל אנחנו עוד לא מצאנו את הכלים הרטוריים והמעשיים, כדי לבטא את המחשבות האלה, אנחנו כמו הילד המגמגם, כן? כמו מושק בדפה, שמבטא את ההתגלות הענקית של הקדוש ברוך הוא, אבל דרך הצמצום, משום שהדיבור עדיין בגלות. אז גם במובן הלאומי, פסקה פשוט נפלאה, גם במובן הלאומי, אנחנו בתהליך של גאולה, גם דרך הדיבור, דרך האמירה של מה זה עם ישראל, דרך האמירה של מה הייעוד של עם ישראל. אי אפשר להימלט מהמחשבה שאנחנו באמת, בימים האלה שאנחנו מתמודדים באמת עם אתגר כל כך קשה, אנחנו בימים האלה, אני חושבת, מנסים לבטא בעולם חלק מהאמירה הזאת שהיא אמירה גאולית, שאנחנו ערבים אחד לשני, שאנחנו דואגים לקשישים שבתוכנו, שאנחנו דואגים לחלשים שבתוכנו, שאנחנו פורסים רשת הגנה חברתית, רפואית, ערכית, אחד כלפי השני, שאנחנו לא מזניחים את החוליות החלשות, ואנחנו כולנו נזרים ונשמרים כדי להגן בעיקר על אותם אנשים שיותר מועדים חס וחלילה לחלות במגפה הזו של הקורונה. והדיבור הזה, הדיבור האלוקי, של עם ישראל, אני מרגישה שעכשיו הוא יקבל ביתר סט וביתר עוז את הבמה לדיבור הגדול הזה. אנחנו כבר אומת סטארט-אפ ואומת טכנולוגיה, ובדברים האלה אני חושבת שהעולם כולו הכיר את הגדולה שלנו. אבל עכשיו הזמן לעלות מדרגה ולהוציא את הדיבור לגאולה ברמות העמוקות יותר, בתפילה על כל באי עולם, כמו שגם עשו בהתחלה לסיני מימין, שכולנו נהיה בתוך הדבר הזה. בעריבות ההדדית, בפיתוח של אמצעי הרפואה, במוסריות, בשאלות האתיות שעולות, בשאלות הדתיות שעולות, כיצד עדיין ניתן לשמור על פרקטיקות דתיות ועל תפילות ותקסים דתיים גם בתוך מציאות משברית כזאת, על מה אפשר לוותר, על מה אי אפשר לוותר. השאלות האלה הן שאלות שנוגעות לכל האומות שהן אומות דתיות. הקושי לא להתפלל בציבור הוא קושי שנכון לגבי כל המאמינים, ועוד ועוד. והדיבור הזה, הקדוש ברוך הוא עכשיו מזמן לנו נקודה של דיבור שהיא מאוד מאוד משמעותית. כדי לסיים, אני אדבר רק בדקה על הצד השני של הפה. אנחנו מצווים לדבר, זאת אומרת להוציא מתוכנו החוצה, אבל אנחנו גם מצווים לאכול בליל הסדר, ולהכניס מן החוץ אל הפנים. ומאוד מעניין שהאכילה של המצה והאפייה שלה היא בחיפזון. צריכים לאפות את המצה מהר, 18 דקות, וצריך לאכול אותה מהר. כן? אכלו אותה בחיפזון, הכינו אותה בחיפזון. רב צדוק הכהן מלובלין אומר, שלמעשה מצוות הפסח והאכילה בחיפזון, היא סוג של משל או קריאת כיוון לעבודת השם של האדם. והקריא, ראשית כניסת האדם לעבודת השם צריכה להיות בחיפזון, כפסח מצרים שנאכל בחיפזון. לפי שבהתחלה, כשאדם מנתק עצמו מכל תאוות העולם הזה, צריך הוא לשמור את הרגע שמתעורר בו רצון השם, ולחפוז על אותו רגע. אחר כך, כיוון שנכנס לעבודת השם, שוב ילך במתינות כדין פסח דורות. היה משהו מאוד מיוחד בפסח מצרים, והוא החיפזון. הכל נעשה מהיר. משום שאם היו נותנים זמן, זה לא היה קורה. העבד שאין לו דעה עצמית, כמו שאמרנו, היה אומר, מה? איך אני אצא? איך אני אתארגן? אני לא מסוגל? אני לא יכול? לפעמים יש דברים שצריכים לעשות אותם מהר ובחיפזון, לקפוץ למים כמו נחשון. לכן אכילת הפסח והכנתו, גם של הקורבן עצמו, וגם של המצה, כן, היום, היא בזמן קצוב, בחיפזון. אני מרגישה שקדוש ברוך הוא הכניס אותנו בחיפזון, כן, באחת, עצר לנו בעצם את העגלה המתגלגלת, או את המטוס, יותר נכון, את מטוס הסילון של החיים שלנו, הכניס אותנו בחיפזון, לתוך מציאות קצת עוברית, קצת אינקובטורית כזאת, של השתבללות, של המתנה, שבסופו של דבר יש בה גם הרבה מאוד צדדים של מתנה, מתוך ההמתנה הזאת, כמו אותו גולם, שבסופו של דבר יוצא מנו הפרפר, אני בטוחה ומשוכנעת שאנחנו נראה דברים גדולים ועצומים, מהתקופה המיוחדת הזאת, פסח כשר ושמח, בריאות טובה לכולם.